בית דף חטא שאפר קירה רע כשאנחנו קוראים את המשנה אז כתוב בסוף המשנה הוא מודין בית הלל שמחמירים מודין שאם שחט שיחבור בדקר ויחסה עד עכשיו דיברנו על אפ, עפר באדמה והמשנה פתאום מסיימת ואומרת שאפר קירה רע המוכנו כאילו זה איזה טעם אז הגמרא שואלת, אפר קירה מאן דכר שמי, מי דיבר בכלל על אפר? עומר רבי אתה צודק, אחי כמה, ואפר קירה, באמת זה דבר חדש, זה לא טעם על הנמעלה, ואפר קירה, מוכן הוא, והוא לא מוקצה ביום טוב, אפשר לכסות בו את הדם. אמר רבי יהודה, אמר רב, לא שענו, אלא שהוא הוסק מערב יום טוב, והוא כבר אפר מוכן לפני יום טוב, אבל הוסק ביום טוב? אסור. אי אפשר להגיד שהיה דעתו על האפר הזה כבר מאתמול, לכן אסור. ואם ראוי לצלות בו ביצה, מותר. אם עדיין האפר הזה חם, אפשר לצלות בו ביצה מותר. למה? כיוון שהאפר הזה, למה היה מוכן מערב יום טוב? להסקה, לבישול. אז כל עוד שהוא עדיין ראוי לאותו שימוש מקורי, אז זה עוד לא דבר שונה וחדש, לכן הוא לא מוקצה. תעני נא מאחי כשאמרו יפר קירה מוכן הוא לא אמרו אלא כשה... שהוא שהוסק מערב יום טוב אבל הוסק ביום טוב אסור ואם ראוי לצלוד בביצה מותר. דין הבא הכניס עפר לגינתו ולחורבתו. אדם לקח איזה כמה שקים של עפר שם את זה הוא היה צריך את זה בשביל הגינה או בשביל החורבה שלו כדי לשטוח אותם על הרצפה אבל הוא צבר אותם בערימה באיזה פינה שם. כל עוד שזה צבור והוא עוד לא שטח אותם על הרצפה, מותר לכסות בו. כי הוא בעצם רוצה להשתמש בזה לכל צרכיו. ואמר רב יהודה מכניס אדם מלוא קופתו עפר, איזה קופה כזאת מלא עפר, ושופך אותה באיזה פינה בבית, ועושה בה כל צורכו. יכול להשתמש בזה לכל מיני צרכים. זה לא בטל אגב הרצפה. דרש מר זוטרא משמי למר זוטרא רבא, והוא שאיחד לו קרן זווית. זאת אומרת שאז זה מוכח שזה לצרכיו. כמובן רש"י מדגיש שמדובר כאן באפר תיכוח, שהוא לא מחוסר לא חפירה ולא כתישה, לחסר לו רק הכנה. מיתוי. קוי. אין שוחטין אותו ביום טוב. כהן זה בעל חי כזה שהוא ספק חיה, ספק בהמה. אסור לשחוט אותו ביום טוב, למה? כי אם הוא חיה והוא צריך כיסוי אדם, אתה לא יכול לכסות אותו ביום טוב. לכן אל תשחט. שואלת הגמרא, ואם איסא שאפשר להשתמש עם האפר של קופתו, לחס יהיה כדי רב יהודה עם אפר הקופה. אמרת אמרה, למה אתה שואל רק על רבי יהודה? מה אתה רוצה? ולתמיך נכנס יהיה באפר קירה, שהמשנה אמרה שאפר קירה זה דבר מוכן, או בדקר נעוץ. אלא מה אתה אומר? שמדובר דלייטלי. אוחנמה, מדובר דלייטלי. עפר של קופה שהוא שם באיזה פינה. נו, יחימי, איירה, ספק. למה הברייתא תופסת דוגמה של קוי? אפילו ודאי נמלו. גם ודאי חיה אסור לשחוט ביום טוב, כי אין לו איך לכסות את הדם. לא מבייקה אמר. נכון, אתה צודק, הברייתא באה ללמד דבר כזה. לא מבו ודאי דא לא לשחוט. כיוון שהוא לא יוכל לקיים מצוות כיסוי אדם. אבל ספק אפשר היה לחשוב, אם, אם הם משום שמחת יום טוב, נתיר לא לשחוט ולא לחסיה יחסה במוצא יחס יום טוב. כל מה שמלון, שגם הספק אסור לשחוט אותו. זה החידוש. שואלת הגמרא, ככה אתה, אתה יכול לפרש ברישא. תמשיך את הסעיפים. והוא ומליקטני סעיפה, ואם שחטו, אם הוא כן שחט, אין מחסין את דומו. מה מדובר? שאין לו איך לכסות? ודאי שלא. אז מה החידוש? שאין אם אין לו איך לכסות? אז בוודאי שמדובר בכלל, שמדובר בדאית לי הסכינה. מדובר שיש לו איך, יש לו אפשרויות כל מיני איך לכסות את, את, את הדם. וזה המשנה אומרת שבכל אופן אין מכסים. אז באמת למה לא מכסים? או באפר של הקופה כרב יהודה, או באפר קירה. חוזרת השאלה הראשונה למקומה. אלא מה רבי? אפר קירה מוכן לוודאי, ואין מוכן לספק. זה המשפט שרבי אומר. כרגע הגמרא יש לה הבנה ראשונה במשפט הזה. אף על פי שהבן אדם שהכניס את האפר הוא מתכוון להשתמש עם זה לכל דבר, זה מועיל רק לצרכים ודאים, זה לא מועיל לצרכים של ספק. ככה הגמרא מבינה בדברי רבי. אז אם כן, לכסות איתו עפר של חיה מותר, דם של חיה מותר, דם של כוי שהוא ספק אסור. אז הגמרא עכשיו מתחילה לדון. לספק מה הייתה, מה לא, דכאבי דגומה? זה הבעיה? שהוא עושה בניין בש... ביום טוב? אז אם ככה גם לצורך, ודאי, גם לחיה ודאית, נמי יהיה אסור? נמי כאבי דגומה? אלא מה אתה מתרץ רבה כמו שאמרנו בעמוד הקודם למעלה, שזה נקרא מקלקל. וכל המקלקלים פטורים ולכן זה מותר. אז אוכל נמי לצורך הספק, גם כן נגיד כדרבי. אלא ספק מה היא טעמה, אולי בגלל סיבה אחרת, דיל מעביד כתישה, אולי הוא יקטוש את האפר, ודאי אין אמור לגזור משום כתישה. אז הגמרא כרגע מנסה לחלק ולומר, ודאי, אם הוא ייקח את האפר לצורך ודאי חיוב כיסוי דם, כי כעביד כתישה, בטעות, לא נורא, לא ניפול מהכיסא. למה? אה יעשה של מצוות כיסוי אדם ודחי את לא תעשה של איסור תשעה ביום טוב. אז הגמרא מקשה על זה. דבר ראשון, מתי אומרים אה תיעשה ודחי לא תעשה? אימר דאמרינן, אה יעשה ודחי את לא תעשה כגון מילה בצרעת. אדם שיש לו צרעת, אסור לו לקצוץ אותה. כתוב יישמור בנגע הצרעת. אבל אם יש לו צרעת במקום המילה, היא ימולת בשר אור פה, בשעה שהוא עובר על הלאו, באותו חיתוך הוא גם מקיים מצוות מילה. אז את יעשה ודכי לא תעשה. הנה מסדים בציצית. דבעידנא נדקו מעקר לאו, שהוא לובש את הקהילה, הם קומוקים לעשה למצוות ציצית. אבל אצלנו אחא, בעיד נדקו מעקר לאו, כשהוא קוטש את האפר לא מוקים עשה. הוא עוד לא כיסה את הדם. עוד הגמרא זה לא קשה, אה לא קשה. נגיד שמדובר, דבעדא דקתיש כה מכסה. אבל גם כן, עדיין הגמרא שואלת, סוף סוף, איך אתה אומר שכאן את תיעשה ודחי לא תעשה? יום טוב זה לא רק איסור לא תעשה, זה גם עשה וגם לא תעשה. מה שמביא עשה, שכתוב ביום הראשון שבתון. ואין עשה דוחת, לא תעשה ועשה. אז בקיצור, מה ההבדל בין ודאי לבין ספק? אלא מה רובט. אפר קירת דעתו מראש להשתמש עם זה לצרכים ודאים ואין דעתו להשתמש לצורך של ספק ולכן זה מוקצה. זאת אומרת יש פה חידוש בדברי רובד, בדברי רבה שיש הבדל שאם אתה חושב להשתמש בדבר באפר הזה לצורך דברים מסוימים ולדברים אחרים לא חשבת שתשתמש לאותם דברים זה נשאר מוקצה ואז דה רובה לטעמי שהוא אמר כזה חידוש בעוד הזדמנות דה אמר רובה הכניס עפר לכסות בו צועה יש לו ילד קטן בבית והוא אומר אולי הוא יעשה צועה באיזה מקום שזה מהוס אז הוא ירצה לכסות את זה בעפר מותר לכסות בו דם ציפור מותר לכסות לו גם כן את הדם של הציפור שהוא שחט, שהוא תכנן מראש לשחוט ביום טוב. אבל אם הוא הכניס אפר לכסות את הדם ציפור, שזה דבר ודאי, הוא ידע בטוח שהוא יצטרך דם, שהוא יצטרך אפר לכסות את הדם, אסור לכסות בו צואה. כיוון שהצואה זה לא דבר ודאי. זאת אומרת, דבר שהוא הקצה לצורך ודאי, לא אומרים שהוא הקצה גם לצורך ספק, ולצורך הספק הוא, הוא עדיין מוקצה. נער בלוי אמרה, הם חולקים, הם אמרה אפילו הכניס עפר לכסות בו דם ציפור, מותר לכסות בו צוהר. מי זה נער בלוי? רש"י מביא את הגמרא בסנהדרין, שזה רומי בר ברוכי. זה החכם שהוא מכונה נער בלוי. אמרה במערובה. פליגבה רב יוסי בר חמה ורב זיירה ואמר לו רובב רי לרב יוסף בר חמה, זה סתם ורב זיירי. אחד אמר, קוי הרי הוא כצועה. שניהם אותה רמה של ספק. מי שמכניס אף ארבע לכסות בו צועה, יכול גם כן לכסות דם של קוי. ואחד אמר, קוי אינו כצועה. אם הוא הכניס ארבע לכסות צועה, זה יותר שכיח, זה יותר ודאי ביחס לקוי. אבל אומרת הגמרא, תסתיים, אפשר להוכיח דרוב, אהודה אמר, קוי הרי הוא כצועה. כי הרי רוב האמר הכניס, שפה לך בו צועה, מותר לך בו דם ציפור, דם ציפור אסור לך בו צועה. זאת אומרת שמחשיב את הכיסוי של הצועה כספק. אז תסתיים. רומי רו, בריילר לרבי היבא אמר, כה היינו תמה דלא מחסינה? בגלל סיבה אחרת. גזירה משום מטרת חלבו. חלב של חיה מותר באכילה, חלב של בהמה אסור. אז אם אתה תבוא ותכסה את הדם שלו, מה יגיד הבן אדם? כנראה זה חיה, מותר לאכול חלב של קוי. שאתה אתה מראי, אחי, אפילו בחול, למה? מה זה קשור ליום טוב? עונה הגמרא, בחול אמרה לנקר חצרו הוא צריך, הוא צריך פשוט שלא יהיה לו לכלוך בחצר. שחט באשפה מהי כלמי מר, איך מתירים לכסות את הדם? עוד יותר מזה, בא לי מלך מהי כלמי מר. יבוא בן אדם לרב יגיד לו, אני שוחט עכשיו קוי, צריך לכסות את הדם? מה הרב יגיד לו? תכסה. למה אתה לא חושש שהוא יבוא לאכול את החלם? אלא בכל אי נמי מספקה אמר לרבנן זיל טרח וכסי. הבן אדם אומר, תראה, רבנן לא יודעים בטוח אם זה חיה או בהמה, יש להם ספק, ולכן הם אומרים לי לכסות. אבל ביום טוב, אם מספקה מאמר לרבנן זיל טרח וכסי, הבן אדם יגיד עם רבנן, אפילו ביום טוב אומרים לי לכסות. ראייה ברורה, שזה חיה, ואז הוא יבוא לאכול את החלם. טומר רב זעיר, לא קוי בלבד אמרו, אלא אפילו שחט בהמה חיה ואוף ונתערבו דמם זה בזה. ובהמה, אדם בהמה לא צריך כיסוי, אסור לכסותו ביום טוב. אמר רב יוסי בר יסניאה, לא שנו אלא שאין יכול לכסותו בדקירה אחת. זאת אומרת, שהוא לוקח פעם אחת עפר עם הקף, ובפעם אחת זה לא יספיק לכסות את כל הדם. אז אני אומר, להוסיף כיסויים לצורך הבהמה זה אסור. אבל יכול לכסותו בדקירה אחת מותר, שאתה זה הגמרא פשיטא. מה דתא מן מנגזור, דקירה אחת אתו שתי דקירות, כל משמעון שלא גוזרים. או רבי, שחט ציפור מערב יום טוב, והוא כבר היה חייב לכסות מיד, אין מכסין אותו ביום טוב. ומצד למנוע ממנו שמחת יום טוב, אין כאן. כי הרי הציפור לא אסורה באכילה. גלגל עיסה מערב יום טוב, הוא כבר היה יכול להפריש הפרש, הפרשת חלה מערב יום טוב. פה מותר, מפריש ממנה חלתה ביום טוב. למה? רב סובר, או איך שגורסים פה רב, הוא סובר שכיוון שאדם יכול ללוש עיסה ביום טוב, וממילא במקרה כזה בוודאי הוא גם יכול להפריש חלה ביום טוב. אז לא גזרו גם כן. על מי שהחלה שלו מוכנה מלפני יום טוב, מותר לו להפריש חלה ביום טוב. אבוי דשמואל אמר, אפילו גלגל יישא מערב יום טוב. אין מפריש ממנה חלתה ביום טוב. זאת אומרת, לא רק שחט ציפור, אלא גם בהפרשת חלה. הוא סובר שרק חלה שנילושה ביום טוב, מותר להפריש אותה ביום טוב. אבל הפרשת חלה לבצע כשנלוש מערב יום טוב עשו. עכשיו, שהוא מדבר על חלה, הפרשת חלה, לכאורה הוא מדבר גם על הפרשת חלה בחוץ לארץ. שהחיוב של הפרשת חלה בחוץ לארץ זה דרבנן. אומרת הגמרא, עלי מפליגי דשמואל עדי אבואה. אולי נגיד ששמואל חולק על אבא שלו. דאמר שמואל, חלת תרומה בחוץ על הארץ. אוכל והולך. ורק אחר כך מפריש. אדם שהוא צריך להפריש חלה, כיוון שזה חלת חוץ לארץ, אז זה עוד לא תבל, מותר לאכול את החלה הזאת. לאכול לאכול, לאכול, ולהשאיר בסוף חלק, ולהגיד זה בשביל הפרשת חלה וזה בסדר. כך אומר שמואל. זאת אומרת שיוצא שלפי שמואל, החלה היא לא תקועה. אתה מפריש הפרשת חלה, אתה לא מתקן משהו, אז לכאורה אין מה לאסור. להפריש הפרשת חלה ביום טוב, אז אולי שמואל חולק על אבא שלו. או מה רוב, מערוב לא מודה שמואל שאם קרא עליה השמש אסורה לזרי. אף על פי שלא צריך להפריש, אבל זה בוודאי שאם הוא קורא עליה שם, אז היא נהיה עליה שם של חלה. והיא אסורה לזרי, היא מקבלת שם תרומו. אז אם כן, זה גם כן בכלל הגזרה שאל מגביעין תרומות ומעשרות ביום טוב. אז אין הכרח ששמואל, לא, ששמואל חולק פה. על אבא שלו. עד כאן דף ח'.